עוד מעט פינת התנור, אבל קודם כל, מה שהיה הכי חם לפני 20 שנה. היום זה זבל, אבל לא לכולם. פינת הטכנולוגיה שלנו עם יורי גלצה בדברים חדשים שמצא בארון ההפתעות, ממש כאן מאחוריי. שלום, הגעתם לפינת הטכנולוגיה של יורי גלצב, עוד פעם. ואנחנו יש לנו פה, אנחנו יכולים לדבר על כמה נושאים על אבולוציית העכברים, כמו שאתם רואים פה, על האייפוד טאץ' וקצת ניגע בשלט של הפלייסטיישן, ולמה אתם צריכים אותו היום. טוב, אז בואו נתחיל עם זה. כמו שאמרתי, אבולוציית העכברים. זה העכבר זקן, כמו שאתם רואים, העכבר לא שימושי, השלוש כפתורים, גלגלת, למה? העכבר צעיר במיוחד, שנת 2006 ככה. עכבר אלחוטי. דווקא אתם תצטרכו, מי שלא משתמש ממש במשחקים, אלא דווקא יותר לאינטרנט, אתם תאהבו את העכבר הזה. אבל עדיין אתם תצטרכו לקנות שתי בטריות גדולות. וממש עכבר שעוד יצא מהריסה, ממש עכבר בן שנה. הוא עכבר ממש מגניב, אפשר להשתמש בו ממש בנוחות. העיצוב שלו מתאים לכף היד. מתאים ממש לכף היד, okay, ויש לו 11 כפתורים. למה יש לו המון כפתורים? כי אתם תצטרכו בשביל משחקים, נגיד כל מיני כפתורים, כמו במקלדת, או להשתמש בזה כעכבר רגיל. טוב, לא משנה, אני קצת חופר. הדבר הרבה שניגע בו הוא האייפוד טאץ'. מי לא מכיר את זה היום? זה הדבר הכי הכי פופולרי שיש היום. ואני אסביר. יש את הדבר הזה, שזה האייפוד טאץ' שלי של 32 ג'יגאבייט, דור שלישי. אני אומר לכם, זה הדבר ישן, אל תקנו את זה, זה ישן, כי אני פרר שקניתי את זה. זה עלה לי 1400, אבל יש, נראה לי עולה 1400 החדש. אז צאו, קנו חדש, יש מצלמה, יש הכל. ואני רוצה לגעת בדבר האחרון, שהוא השלט הזה לפלייסטיישן. השלט הזה לפלייסטיישן 2, נכון? אתם לא ממש צריכים את הפלייסטיישן 2, קניתם את הפלייסטיישן 3, את האקסבוקס, למה אתם צריכים את כל הזבל הזה? ואני יכול להגיד לכם למה אתם צריכים את הזבל הזה. כי אתם יכולים להפוך כל שלטים שאתם ביצעו בבית, לאחבר, מחשב או מקלדת. וזה גם אתם תוכלו למצוא בבלוג שלי, שיהיה בלינק למטה. כאן הייתה פינת הטכנולוגיה עם יורי גלצב, ואנחנו נמשיך בשבוע הבא או בחודש הבא, מתי שיתה עליה, התחילת הבא. טוב, אני חייב לענות את הטלפון. הלו? לפני שנמשיך, יש לנו כאן דש מאלירן ממה לאסף אוריון הנמוך ומימון, כן כן. אז אוקיי, תודה לך יורי. באמת היה מרתק לראות את אבולוציית העכברים. לא יודע מה אני אעשה עם כל המידע הזה עכשיו, רגע לפני גיוס. נו טוב.